לפני שנתחיל, אני מבקשת שאת השלטים שאתם מחזיקים תניחו על מנת שלא יסירו את הבמה. רג'ה, תנזיל להפיטת קהילת אופל מנסה. ראשונה, אני מתכבדת להזמין את נטע אל קיים. בבקשה. למען צדק חברתי, דמוקרטיה, הגנה על מולדת, חופש ביטוי, אך באותה עת אנו חיים בחברה שבה נשים נרצחות, נאנסות, מושפלות, מוטרדות ומופלות לרעה. אנו חומסים את זכויות הנשים, ואין זה משנה אם יהודים אנו, מוסלמים, נוצרים, ישראלים ופלסטינים, מזרחים או אשכנזים, משכילים או בורים, ימנים מושבעים או שמאלנים מובהקים, חילונים נאורים או דתיים חרדים. החברה מדכאת את הנשים. וההחלטה צריכה להיות בידיה בלבד. אישה אינה צלע מגופו של האדם, אלא יצור שלם ומקורי בבריאתו. גופה של אישה, נפשה ורגשותיה, אינה מרכושו של גבר. שוחה, שלעולם לא תזכה לפריחה מלאה, חומרית ורוחנית. מיליארדים מושקעים בביטחון המדינה, אך מעט מאוד למען ביטחון נשים החשופות מדי לדיכוי, להטרדה, לאלימות ולרצח. זו הפעם השנייה שנועם שר במצעד זכויות האדם. בפעם האחרונה הוא התחיל לשיר, הגשם שטף אותו, אבל הוא סיים את השיר. נועם רותם. אבל מה אני עושה פה?
אזרחית קנדית ואומרים היא מסגסגת מייעצת בנדל"ן אז הנה הכיתה שלנו בגלות בארץ או בקבר מה שהוא שונה עכשיו הפכנו לזרים הנה הכיתה שלנו מתבגרת נמצאים כאן היום בשם הרעיון שכל בני אדם נולדו שווים וכי לכולם זכויות זכויות המוקנות לנו לכולנו ללא תנאי וכדי לממש זכויות אלו עלינו לחשוב על האחר ולשים את עצמנו במקומו על החשיבה על הזולת כותב המשורר מחמוד דרוויש בשירו חשוב על הזולת אל תשכח את מזון היונים כשאתה מנהל את מלחמותיך חשוב על זולתך אל תשכח את שוחרי השלום כשאתה משלם את חשבון המים, חשוב על זולתך. אל תשכח את מי שיונק מי עננים. כשאתה שב אל הבית, ביתך, חשוב על זולתך. אל תשכח את עם האוהלים. כשאתה ישן ומונה את הכוכבים, חשוב על זולתך. יש מי שאינו מוצא מקום לשינה, זכותם למילים. כשאתה מהרהר באחרים הרחוקים, חשוב על עצמך. אמור. הלוואי שהייתי נר בחשיכה. Don't even try
בתמונות שתצלמו, בבלוגים שתכתבו, כי אנחנו חייבים להמשיך ולגדול, להיות יותר אנשים משנה לשנה. אני מתכבדת להזמין את בילקה. My singing for freedom, free express, free mind. What a privilege. Come on, you got your way out. Let me see you.
La liste est longue, la liste est longue, la liste est longue.